איטליה, איטליה, קסם, נו, עוד החמצה, 7 החמצות ב5 דקות, יואו. נו. נו, זה לא יעזור, תביאי מקליט. אוקיי. למה מול הטלוויזיה אבל? איטליה, איטליה. רגע, יש לי עוד אחד. רגע. אביגיל, גרעינים? עכשיו. אוקיי. איטליה. ירד פיר, וואלה! אוי זה! תחזור גם, צריך לקחת רצפה עם כל הגרעינים שאני שופך שם. אוי! כן, תגדלי. מירה וגרעינים. דיאטה טובה לחודש מונדיאל. איטליה, איטליה, איטליה. הנה הם גרעינים, כמס. אביגיל, תגידי, יש בירות? כן. קרוב? כן, להביא לך? לא, שלי. אני אביא לבד. מה אני חושבת? איך תביא בירות? נו. איטליה. נו, אוי, נו. אוי, שזה בוישה, יואו. רוץ על הקו, כן? תעקוף אותו, כן? יש, יופי, כן, תביאה, כן, תבעט, גול! אמרתי לך אביגיל, אני אומר להם מה לעשות, הם מכניסים שער. איזה קבוצה איטלקים האלה, איזה מלך אני, איזה מלך. עופר, מה אתה חולם? נו, אתה לא מה שנגמרה לי הבירה? אפשר לקבל חדשה? גם גרעינים, תביא לי. תנקה פה קצת אבל. אני צריכה להגיד לך כאילו, תראה את בעדה. אביגיל, אני מצטער. אביגיל. מה? שנייה. תגידי, יש עוד בירות? סרט פריאה. כזו חושב עשרה, בכלל פרק הנפקות מציג 1-0 סרט על כדורגל, אהבה ועבדות. אקשן. תוסיפי את זה בהתחלה. נראה לי שלא. למה? זה לא יצא טוב? אני אשים את זה בפספוסים. איזה